שלום לכם, אנחנו בשיעורים על ספר משלי לקראת חג הפסח ובפרשיות הדנים בעניין המקדש. ועניין המקדש ראינו בשיעור הקודם שהוא דבר קשור בצורה עצמי למידת הזריזות. מידת הזריזות של הפרט ושל הכלל היו מזדרזים להביא את כל מה שהיה צריך למלאכת המשכן וכך לבניין המקדש. מידת הזריזות היא גם המידה של פסח. בואו נראה ונעמיק בפסוק שראינו מספר משלי בשיעור הקודם. חזית איש מהיר במלאכתו, לפני מלאכים התייצב, בא להתייצב לפני חשוכים. בסוף פרק כף ב' של ספר משלי. אותו איש, ייחסנו אותו לשלמה המלך, שהיה מלאיר במלאכתו בזריזות רבה, בנה את בית המקדש בשבע השנים, כשהתעכב מאוד על בניין הבית שלו. ולא רק הוא הזדרז, אלא כל הבריאה כולה, כולל האבנים, השדים, המלאכים עזרו לו לבניין בית המקדש וגם לבניין הבית שלו. וראינו שאותו איש עמד, התייצב לפני מלאכים. מה פירוש? התייצב לפני המלאכים שיצאו מחיקו, מרחובם, אביה, עשה ויהושפט, המלאכים שהיו המשך של שלמה. אם כן, מידת הזריזות כאן מתגלה כמידת מיוחדת מאוד, כי כשהאדם מאמץ את הזריזות אצלו, הוא גם מוסר את הדבר הזה לילדיו, לנכדיו, לניניו. המידה הזאת הופכת להיות נחלת הדורות. הדבר הזה נקרא אפיגנטיקה. גנטיקה זה מה ששייך לגנים שלנו. אפיגנטיקה זה שיש אפשרות להשפיע על הגנים שלנו, לא במשך אלפי שנים הבאים, עשרות אלפי שנים הבאים, אלא כבר בדורות הבאים, כשאנחנו מאמצים מידות מיוחדות וחשובות לנו ולכל ישראל. המידות האלו הופכים אותנו לאדם חדש, וכן לילדים שלנו. בואו נתעמק בפסוק זה של ספר משלי, בפרק כף ב'. חזית איש מהיר במלאכתו, לפני מלאכים התייצב. רמה ראשונה שהזריזות מובילה לגדולה ושומרת את האדם מהעוני. האדם הוא קשור ביסודו לאפר, לאדמה, למידת העצלות. כשהאדם מתעלה ואינו נתקע, אינו מתגדר במידה הילדותית שבו, שהוא קרוץ מחומר, הוא מתנזר מן הכבדות הזאת של האפריות שבו, אז האדם מתחיל לעורר אצלו מידת הזריזות. הרמח"ל מביא את זה כמידה יסודית בהתחלת דרכו של האדם. והזריזות הזאת, גם אם אין לו עוד כישכונות וידע וחוכמה ובינה, העצלות הזה תעורר אותו מיום ליום מתוך התמדה של המעשה בזריזות, להביא אותו להיות גודל עד שהוא יתייצב לפני מלאכים. מלאכים רוצים בפמליה שלהם, סוג של מלאכים שעושים את מלאכתם בזריזות רבה, כבזק, כן? והמלאכים רצו בשוב כבזק. הם רוצים אנשים כאלה זריזים, ולכן הם רוצים אותם קרובים אליהם. וכן בכל חברה וחברה, כשרואים אדם זריז, בכל כיתה, בכל ארגון, הוא מתקדם. כי רוצים את הזריזות הזאת. לא רק בגלל שהתועלת של הזריזות הזאת, אלא הזריזות היא ממגנטת את האחרים. היא משפיעה על כל מי
בסביב, מסביב לאיש זריז. הזריזות כמו הרוח משפיע על כל הסביבה. הרוח הוא הטבע שמתגלה בחודש האביב. יש הרבה רוח, והדבר הזה הוא לצורך העולם כולו, בוודאי לצורך ההפחיה של הצוף שמפרה את הפרחים. אבל הזריזות הזאת נובעת מהיסוד הזה הרוחני, שהוא גם יסוד הדיבור המתוקן, היסוד של הדיבורים של ההגדה של פסח. ואם כן, הזריזות הזאת מעלה את האדם עד שהאדם יתייצב לפני מלאכים. מי זה המלאכים, המלאכים האלו? חכמים מלמדים אותנו מי זה מלך, מלכי רבנן, את תלמידי חכמים. תלמידי חכמים גם מעוניינים שתלמידיהם יהיו זריזים. כי זה מראה שהם כבר יצאו קצת מן הקריצות הזאת, מן החומר שרובץ על האדם. הם יצאו מהילדותיות. הם רוצים אנשים זריזים. והם, אותם הזריזים, מתחילים לשמש את החכמים. ומתוך שימוש לומדים, מסתכלים על החכמים. לומדים ממידותיהם, ובמיוחד במידת הזריזות, כי החכמים הם קבועים. במדרת הזריזות. ומתוך כך, לומדים מחוכמתם, מוסיפים לכך. והם גודלים וגודלים וגודלים, וודאי יוצאים מן החשיכה, ולכן הפסוק ממשיך, חזית איש מהיר במלאכתו, לפני מלאכים יתייצב, בל יתייצב לפני חשוכים. אבל תשימו לב, יתייצב זה בצורה נפעלת, לא כתוב ניצב. התייצב, זאת אומרת, מייצבים אותו. וזה אמרנו שמידת הזריזות היא כל כך עושה רושם על הסביבה, שכל מי שליד אדם שהוא זריז, מעוניין לקדם אותו, לא רק המלך, אלא יועצי המלך. לא רק החכמים, אלא תלמידי החכמים רוצים שאיש זריז יהיה לפני המלך, לפני החכמים. וזה המידה הזאת שאנחנו מגלים בהכנה לפסח. כולם מתעוררים. הבתים הם מלא זריזות לניקיון של פסח, והאדם מתעורר ברצון לרוחני, ברצון להתעלות, ומתוך כך האדם מגיע למידה שלא מחמיצים את המצות ולא מחמיצים את המצוות. וזריזים מקדימים למצוות. וזה המידה שחודש האביב מזרימה בתוך עם ישראל, שמתעלה מעל החומר האחור, והוא מתייצב לפני מלך מלכי המלכים בחג הפסח. ואם כן, ראינו בפירוש של בשיעור הקודם, ראינו עד כמה הזריזות היא נצרכת לבניין המקדש, ולבניין המקדש הפרטי של האדם, הזריזות היא נצרכת כדי שבעזרת השם לנו וכל ישראל חברים, ולאחר מכן כל הגויים כולם יאמרו לכו ונלכה להר השם, ולעבוד את השם מתוך הזריזות הזאת של עם ישראל, שתמגנט את כל עם ישראל ותמגנט את העולם כולו. והמטרה של הבריאה להופיע את שם השם בעולם ולהופיע אנשים ישרים מלאי השכינה, היא תבוא לידי ביטוי מתוך מידת הזריזות. יהי רצון לנו וכל ישראל. השיעור היה לרפואה שלמה של הרב אלישע בן ברטה בלעה. תודה רבה לכם.